לא, אבל תדברי על היום, אלא. היום. לא, לא, להגיד תודה לאנשים שפה. מה, תגידי, מה את מרגישה? מה את רואה? את רוצה מילה? שאני מרגישה שאני מאוד, מאוד מושלת שכל המשפחה יחד. אבל מה שעברתי... זה נשכח מזה, כן. לשבת בבויתם 22 חודש. כמעט בלי אוכל. בלי שתייה. אכלנו קצת. שתי כוסות ביום. שתי כוסות למים. לא ידענו מה זה תה, מה זה קפה, מה זה חלב, מה זה ביצה, ועוד לא. לא חלמנו אפילו בין המחזים. אבל הרבה פעמים אני חושבת, מתחילה לחשוב, אבל אני לוקחת הרבה פעמים לפני שינה, אבל אני לוקחת מכן בומדורמין בשביל לישון, לא לזכור. ורק בומדורמין. אני חושבת ככה. רק אני זוכרת דבר אחד, ואני אחת שאני לא אוהבת. זה גם בצרפתי. נאון בא אח שלי, אבא שלך, בא רק לספר ששלחו היום אבא ואימא, לקחו אותם לרכבת. איך אימא צריכה להיכנס שם לרכבת? אני חשבתי כל הדרך מתי אני באתי עכשיו אליי ואני מספר, אבל כל הזמן, חוץ מזה ששלחו אותם, אני ידעתי איפה. הם לא ידעו, לא חשבו הורים. אבל איך אימא יכולה עם אבא ואבא, איך אימא להיכנס שם, היה רכבת בשביל חיות. בהמות. עונות בהמות. עונות של בהמות. זהו חזר, אבל אני חשבתי משהו אחר. אני לא אראה יותר אימא ואבא. לא יכולתי להבין את זה. אבל היום יש לך את מוישה'לה והבת שלך וכל הנכדים שלך, אז תדברי על זה. לא, לא. הנה, יש לך נינים. איפה הנינה? ישנה? טוב, בשביל לסגור את הקטע של השואה, בשביל לסגור את הקטע הזה, אני בשנה האחרונה הצלחנו לסדר את הקטע הזה. שאותו אחד שהציל אותם את כל האנשים האלה. אתה היית אצלו? הייתי אצלו, כן. והוא קיבל חסידומות עולם ביד ושם, ואתם בטח יודעים את זה. בזכותכם? למה בזכות? מה זה בזכות? זה לא עצמם. זה עצמם. כן. זה אמר מה שלא הלכנו עוד בעקבו קטן. אני הלכתי עם בת הגמבלים. לעבודה איפה, בת הכבד. והיינו שם בבוידם, כל הנשים מה שעבדו שם, הם הביאו נשים וגם ילדים קטנים. זה היה על הישראלים. ומה מסכם יכולתי? בבוידם? אני חושבת שלא היה לי אמא ואבא. אחו יש רעש, מדברים ממש כוחת. צעירים היו. נתחיל לחשוב מזה, איך אנחנו עברנו את זה. ולמה ש... מזמן הזה, כך אני לא ראיתי אותו, אחרי כמה חדשים התחלנו לדבר בקשר קומפר וגוידר. וככה עברנו 22 חודש. זהו. טוב, אני עכשיו ומחור. דיברתי עם הלשק, לשק זה הבן של הגויה, של הלזק,
הוא אמר לי שהוא פוחד לנסוע לוורשה, כי יש שודדים בדרך, או שאני לא יודע את הסיפורים, מה הסיפורים, הוא פחד לנסוע לשם, או שאין לו כסף לנסוע לשם. אם אפשר לסדר, שישלחו את הדיפלומה הזאת, התעודה ואת המדליה, לצ'נסטר. בקיצור, הוא יושב איתך בין אנטישמי. לא, אז לא יודע מה הסיפור שם. אז דיברתי עם מיוזיק אתמול, אז מיוזיק אמר, הוא מכיר את ראש העיר של צ'נסטרפורג. הם חברים מאוד טובים. יש אפילו פה תמונה שלו עם הבלגרמאסטר של צ'נסטרפורג, נכון? אז הוא אמר, מה, אין לי בעיה עם זה. הוא ידבר עם ראש העיר, הוא ידבר עם קונסול השגרירות בוורשה, ישלחו את זה מוורשה לצ'נסטרפורג, ושם יעשו לו טקס, כמו שצריך לעשות טקס, כמו שהוא קיים. זה לא ילד, הוא מבקש מוזי כהן, יסדר את השם. מוזי כהן יכול לסדר את זה. מוישל, עבר כבר זמן מאז שדיברת איתו בטלפון? עם מי? מאז שאתה היית עד היום. לא, סידרתי את זה רק בשנה האחרונה. זה לא פשוט לסדר דבר כזה. לקחו אותה בתור לידה ו... לא ממש לסדר. זיהיית קיבוץ. היינו דווקא אצל גוי הזה, זה פולק אדק, היה לו שם אדק. יום אחד הוא בא להגיד, אני מצטער מאוד, אתם מוכרחים ללכת למקום אחר, אני עושה וודקה. זה היה שם בימבל. לא ידענו מה לעשות. אז וואדק אתם, וואדק זה הבעל שלי. את מיומר שם. התחיל לחשוב, לאן ללכת? אז הוא חשב אצלנו בעסק של האבא, עבד בחור צעיר, באיזה כפר. אבל הוא ידע באיזה כפר, באיזה בית. הוא הלך פעם, הוא לקח את הבחור הזה. הוא אמר, אין ברירה, הם נשארים כולם, ואני אלך שם ואגיד, יש לנו אבא של בעלי היה בית, כן, שתי מקומות, אבל היה בית יפה, מגרש. אני אתן להם, חשב ככה, אני אגיד להם שאני אתן הכל מה שיש. יש אצלנו אחת, כמו שהיה לו בית הרושת, שלזינגר. ככה חשב, הלכנו, איך יצאנו? בלילה צריכים לצאת. אני, לא, היה לי נעליים, אבל זה לא היה בסדר. היינו קודם עוד בבונקר אחד, שלושה חדשים. זה בלי סוף. אם אני צריכה לספר לצחים, יום ולילה לא היה נוסעים. זה היה בונקר שלישי, מה שאני מספרת. אך היינו צריכים לחפש בונקר רביעי. אז בן, אח של גוי הזה, מה שהיה טוב. אח של עדק אמר, אני אקח אתכם בלילה לכפר הזה. בחמש בבוקר הוא בא לקח אותנו, בלי היה מטבחה, עם נעליים. התחלנו ללכת, היה בחורף, שלג, עד כאן, ואני הרגשתי גרון פה. לא היה לי גרביים, לא, היה לי גרביים עד כאן, אני זוכרת. באנו שם עד דרך היער, אחרי יער, בסוף הוא אמר, תלכו פה ישר, ושם אתה יכול לשאול. הלכנו, אבל איך היה נראה כמו גוי. דיבר גם פולנית, טוב, ומה זה בבית, הם דיברו, לא יידיש, זה פולנית. יודל גם שפה. הוא שאל מישהו, איפה גר, גר המשפחה הזאת. בסדר, אמרו לנו, נכנסנו שם, איך זה בכפר, אתם יודעים איזה בתים. נכנסנו, אז ראינו אישה מבוגרת, בשבילי היא הייתה מבוגרת, אז אני הייתי צעירה. היא ראה אותי, לא אותי, אלא גבלי, אז בא אליו, כן. לקחה אותו כאן, במעיל, והתחילה, אתה יודע, לדפוק אותו עוד דלת. לך מפה, לך מפה. איצ'טה, אתה מבין? לא דברה תומו ב...
אני רק חושב, איך דיברו פעמות בכפר? שפה אחרת, כן. אישתה, אישתה, תפחו, תפחו. בדיוק נכנס חתם שלה. מה? אז מאמא, אל תגידי כלום, אני אסדר את זה. אמא. לקח אותנו, לא החוצה, רק שם היה כל עובר קטן, ואני זוכרת. שם היה כל מיני דברים, כמו שאמר. מה בעלי אמר? זה לא אמור להיות שם. זה לא אמור להיות שם. לא, ישבנו, לא קיבל מאמא שלנו, אמא שלנו מאוד מפחדת, וגם אני. יש לנו, לי יש משפחה, יש לנו עוד אחיות ואחים. אתם מוכרחים ללכת. ומוקדם בבוקר, אני אקח אתכם. אז היינו צריכים לחזור לעתק הזה, לבוקר מה שהיינו שם. מה שקוי היה כל כך טוב. בדרך, ירדנו שמה. אמא. באיזה מקום זה היה, לא היה עוד, זה היה קצת, איך אומר, מוקדם בבוקר, ולא ידענו איך ללכת, במקום ימין או במקום שמאל. אז ראינו באיזה מקום שמה, בבית היה חשמל, באנו שמה, יצא כלב, אישה, מה אתם רוצים? ואני חשבה זה גוי, חברה אותי, התקף שם הלב. תראי, מה אתם רוצים? רוצים ללכת איפה היינו? מירוף, הם רוצים ללכת לכפר. אני לא יכולה ללכת, יש לי ילדים קטנים, אבל ילד בן 12 שלי, הוא יקד אותי. אני לקח כמה גולות, נתן לו ביד, נתן הרבה, ילד הלך איתנו. באנו ל... מירו, באנו למירו. אז היה יום ראשון, אז היינו גויים, התחילו ללכת, ללכת לבית הילד, כן. אבל לא חשבנו. אבל לא ידענו, או זה לילה, או זה יום. ראינו את ידן מאמא שיכולים, אני ובני, רוצים ללכת בחזרה למקום. אבל אנחנו היינו זה הכפר בכפר, היה צריך לרדת מהכפר. אז חשבנו שם אסור ללכת, שם גרים בפועל, בכפר, וזה, אז זה היה כפר יותר גדול. באנו שמה לאח של עדק, שק של גוי, מה שהיה כל כך טוב לנו. היה לו אח במקום יותר טוב. אבל היא ידעה איזה מקום ונכנסנו שמה, זה היה עבודה. היינו צריכים ללכת לבית שימור, סליחה. אז ראינו שמה, אתם יודעים, פולי בכפר, איך זה בית שימור. נכנסנו שמה, אבל יצא כלב. והוא התחיל... לנבוח. לנבוח. כן. אז הוא יצא... הוא יצא משם... איפה שלא תלפה? אותנו, אז הוא אמר, תחכו. יש לי אורחים. היה יום ראשון. הם תחכו, הם חושבים ללכת הביתה. ישבנו שם, יחד עם ארצס, בכל היה אז כזה חור שם, אתם יודעים בכפר איך שיש, בכפר זה פעם זה היה, זה לא היה בית שם. גם ברוסיה יש את זה. מצריח, אבל מה? אחרי חצי שעה הוא בא, הוא לקח אותנו. היה שם תנור בבית, היה חושך, רק היה תנור. עם הארובה. הארובה, כן, כן. והיה חם בחדר,
והיא אומרת, תחכו, אני עושה לכם משהו נכון, והיא עושה נכון. והוא בא אליי, והיה אח של גוי, אח של מה שאנחנו היינו 22 חודש. הוא התחיל, את יודעת, אני לא היה לי כוח אפילו, להוריד נעליים. הוא לקח, הוא הוריד לי נעליים, וגם גרביים, בצבע לבן היה פעם, אבל זה היה גם רטוב, וגם היה ריח. הוא שם זה על ה... היה בחוץ קר או חביליום? היה שלג. ביט על ווליום? הוא שם על הרורך. ערובה. כן. והוא נתן מגבת, ועכשיו היא עשתה עם חלף, היא נתנה לי. שרונית, את למדת עם ברברה. חלוסקי. די. גוי היה הכי טוב. כל לילה הוא בא לקחת סיר מתשע נושים. תסלחו לי, אבל כמעט כלום, לא היה מסור. לא אכלנו הרבה, אבל... זה צער, בצדח. ככה זה עד סוף מלחמה.